שאותן אתה רוצה, אתה רוצה להשיג אותן. באמת? יפה. עכשיו בוא ננסה להבין. מה זה אומר עבורך המילה להשיג? מה זה להשיג? להשיג? יכול להיות כמה סוגים של להשיג. יכול להשיג, להכריח. להשיג, לגרום לה לרצות. להשיג, לגרום לה גם לרצות. להשיג, לגרום לה מאוד לרצות. להשיג, לגרום לה לא לרצות, ואף על פי כן להסכים. מה אתה רוצה להשיג? תראה. לגרום לה לרצות. רגע, אני רק רוצה להסביר. אם אני אשאל אותך איזה בחורות אתה רוצה, אתה יכול לתת לי תשובה. שאלה מה הכוונה עבורך להשיג. להשיג זה, מה זה עבורך להשיג את הבחורה? כי לפי זה נדע איך להשיג אותה. כל מה דברים, מה זה להשיג אותה? יש פה רגע, אם אני הולך עוד צעד אחד אחורה, עוד צעד אחד פנימה בשאלה, איך להשיג את הבחורות שאני רוצה? מה בעצם יש פה בשאלה? יש פה שני רכיבים בשאלה. כמו איך לגרום ללקוח לקנות, איך משהו. השאלה בעצם מורכבת משתי אובייקטים. מהאובייקט של להשיג, אובייקט של הבחורות שאני רוצה. באמת? זה כאילו כמו שיש לנו משוואה, בצד אחד של המשוואה כתוב להשיג, בצד השני כתוב בחורות שאני רוצה, ובאמצע אין סימן שווה. כרגע אין סימן שווה, סימן של גדול, קטן, שונה. אתה רוצה שבין המילה להשיג ובין המילה בחורות שאני רוצה, סליחה, קודם כל אני משיג. כן. אני משיג, איך אני משיג? משיג את הבחורות שאני רוצה. אתה רוצה שבין אני משיג לבין הבחורות שאני רוצה יהיה שווה. יפה, אז בעצם מה עושים? אתה שואל את השאלה איך? אז מנסים להבין מה זה אומר להשיג, מה זה אומר הבחורות שאני רוצה, ומחברים ביניהם. אוקיי. אז בוא נתחיל ממה זה אומר עבורך, שאני מסביר עכשיו במופשן, בביטוי שלו, מה זה אומר עבורך להשיג את הבחורה, איזה בחורה אתה רוצה, ובוא נבדוק האם אפשרי להשיג את הבחורה שאתה רוצה, כי יכול להיות שתגלה, שהבחורה שאתה רוצה, אתה לא יכול להשיג אותה במובן שאתה רוצה להשיג אותה. אוקיי. או שאתה לא... אוקיי, בוא נתחיל מלהשיג. אמרנו כאילו פירקנו את זה לשניים, איך להשיג, מה זאת אומרת אני רוצה להשיג אותה? יכול להיות הרבה פירושים. באיזה סוג בחורות אתה רוצה? בוא נראה אם אפשר לחבר את הלהשיג עם בחורות. אוקיי. אבל איך אתה מקשה? אם לדוגמה... אם מבחינתו לדוגמה להשיג, זה אומר להתחתן איתה. הבחורות שהוא רוצה זה בחורות שהן לא רוצות להתחתן. כי במקרה הוא יבדוק שבפרופיל, אחת הדרישות שלו זה שהם לא תרצו להתחתן, נניח, אבל אתה לא יכול להשיג אותם. תבין? תלוי, בוא נראה מיכל יש התאמה בין סוג הבחורות שאתה רוצה לבין מה שהתאמה אפשרית. אוקיי. אתה לא יכול להוכל להשיג בחורה, או את הבחורות שאתה רוצה, איך אתה רוצה להשיג אותם? מה זאת אומרת להשיג? זהו, להשיג גם בדברים. אחד, שגם תרצה אותי. שתרצה אותי שתיים, שלהגיע ליחסים אינטימיים, כאילו למוצר אינטימי. אוקיי, שהיא תרצה אותך. שהיא תרצה אותך. איך אומרים אינטימי? אישי. חסוי. נו, אוקיי. אישי בן שם. אוקיי, שתיים. מה זה אומר לך עבורך להשיג? זה. להגיע את האינטימיות? כן. נניח. אתה תפרט מה זה אינטימיות? כן. מה משנה כרגע מה זה אינטימיות? מה זה מה? משנה. מאוד, מה זה יציג? חשוב לה ומאוד חשוב לא. כרגע זה לא משנה. להבנת מה שאתה אומר, אני רוצה להבין. את רוצה להבין? כן. עכשיו תקשיבי. חכו רגע, אנחנו עובדים בצורה מסודרת. בווידאו אחר. לא בווידאו אחר. גם כמה כאלה פעמים זה מה שהוא אומר. אתה מבין כלל על זה, אתה משאיר אותנו בברקס, אז מה? ריקוד. להשיג את הבחורה זה אומר שהיא תרצה אותך ולהגיע איתה לאינטימיות. אוקיי, עכשיו בוא נבדוק את שני המשפטים שאמרת. שהיא תרצה אותך ולהגיע לאינטימיות. מה פה ראש המילה להשיג? מה זה להשיג? איפה פה להשיג? כאילו, אתה אמרת שני דברים, אבל בוא נבדוק מה האמת, מה המהות ומה הצורה. מה קדם למה? מה הביצה, מה אתה מדבר? מה הסיבה, מה התוצאה? אוקיי, אז תמשיך. להשיג אמרנו זה, תסביר. מה אתה אמרת? לשתי תשובות. להשיג זה שהיא תרצה אותי אחד.
להשיג לי שתרצה אותך? כן. אם היא רוצה אותך, זאת אומרת שהשגת אותה? כן, אנחנו יכולים לעשות את זה בחורה שאני רוצה. לא, בהנחה שאתה רוצה אותה. אז כן. אוקיי, מה זאת אומרת תרצה אותך? מה הכוונה תרצה אותך? שהיא תרצה אותי. מה זאת אומרת תרצה אותי? כאילו, מהות השאלה בעצם, מהות השאלה זה בעצם למה היית צריך להוסיף אחר כך שאתה רוצה להגיע את האינטימיות. זאת בעצם מהות השאלה. למה? כי אמרת, מן הסתם, שהיא תרצה אותי. אבל אם היא רוצה אותך, אז ברור שבתוך זה אתה מביא לגן אינטימיות. למה אתה צריך להוסיף את זה? אז מה, תרצה אותי? לא. אבל גם רוצה להגיע את האינטימיות. אתה יכול להיות שתרצה אותי, לא תגיע את האינטימיות. אולי כי דווקא חשבתי על זה שתשאל את השאלה ושאני רוצה להיות מדויק. מה זה תרצה אותי? אז להגיע לאינטימיות. שהיא? אז תסביר עוד פעם. לא, אתה הבנת? כי הוא כאילו אמר דבר. אוקיי, מה זה להשיג שהיא תרצה אותי? אוקיי, וזה סגרנו את העסקה. לא, אבל הוא לא אמר את זה כפירוט. הוא לא אמר את זה כפירוט. הוא אמר את זה כתוספת. כהרחבה, כמחבה. אוקיי, בסדר, צריך להסביר שזה לא שני דברים. זה הפירוש של... אוקיי. יכול להיות שזה לא רצון של התוצאה שהוא רצה? תסביר. האינטימיות זה שהוא הסיף לו את זה? זה סוג של דבר שהוא רצה כתוצאה בהשגה. אני יכול להזמין את זה? ואז הוא נתן מעצמו את המתכוון שלו לתוצאה. השגתי, וההשגה שלי באה לידי ביטוי באינטימיות. זה מחויב. אני רוצה לשאול מה זה. הוא צריך להגיד את זה אבל. מה אתה אומר? היי, חכה. בוא נשלוף ממנו מה זה אומר עבורו להשיג. אוקיי. אז תסביר, מה אתה אומר? אז אמרנו להשיג את הבחורות שאתה רוצה. אז מה אתה רוצה? מה זה אומר עבורך? מתי תגיד, השגתי את הבחורה שרציתי? לא מה צריך לקרות כדי שתשיג אותה, אלא מה זה אומר שהשגת אותה? שאני אגיע את האינטימיות. אינטימיות במובן של, תשכב אותה? זה יכול להיות גם, כמו משהו מגע. נגיד, נשכב. בסדר, בוא נלך לסוף. בסדר? עד הסוף. אוקיי, אז מה זה אומר עבורך להשיג את הבחורה? לשכב איתך או שהיא תרצה לשכב איתך? גם רגע. למה? כי שמת לב, כי זה כבר לא מחויב. לא, כי אתה סתם מסבך את עצמך. אבל אמרתי שהיא תרצה אותי באלף. למה? מה? מה משהו באלף? כן. אבל למה אתה צריך את זה? אני אסביר את השאלה שלי. אבל למה אתה צריך את זה? אתה מסבך את עצמך. להשיג את הבחורה פירושו לשכב איתה. זה לא, זה גם שתרצה אותי, וגם... למה אתה רוצה שתרצה אותך? האם זה כדי שתגיע לתוצאה של שהיא תשכב איתה, או זה משהו? אני רוצה רק לשכב, הייתי הולך... לא, את הבחורות שאתה רוצה, אבל... אני יכול למצוא בחורה... רגע, יש בחורות שאתה רוצה, ואתה רוצה עכשיו לשכב איתה, נגיד, דוגמה, אז אתה יכול להגיד, להשיג אותה פירושו לשכב איתה. אבל את אלה שאתה רוצה, לא את אלה שאתה לא רוצה. מבחינתך, האם מבחינתך זה נקרא להשיג אותה? למה לא? כי צריך שהיא תרצה אותי. למה? כי אם היא לא תעשה את זה מרצון, אז אני כאילו לא אהיה נהנה, וכאילו... הבנתי. אז מבחינתך, להשיג בחורה, את הבחורות שאתה רוצה, אתה מתכוון לומר, לגרום לה לרצות לשכב איתך. בעצם שמעת. כדי שאתה תהנה מזה גם כן. שאתה תרצה, שהיא תרצה. כן. יפה, אוקיי. עכשיו בוא נסגן בשנה מחדש. הבנו את זה? לא. גם סובך. אני לא מסכים את זה. מה אתה מסכים? אבל זה לא ממש. קודם כל אל תשכח שאנחנו מדברים עליו, לא עליך. זאת אומרת, יכול להיות שאתה, יש לך רצונות אחרים, הוא אומר, מה הוא רוצה? אני מדבר עליו. כן, עליו, אוקיי. כן, כן. כי הוא פה יש לו הפגשה, כן, כן, גם אתה. רק שנייה. הוא, בכל מה שאני מקשיב, שומע, הוא נתן דבר מסוים ונתן תוצאה. הוא מדגיש לך את התוצאה ואתה מפספס אותו בניתוח. אני מפספס אותו. לפי דעתי, לפי מה שאני שומע. תוסיף לפי דעתי, לפי מה שאני שומע. נכון. והוא כל הזמן, יש לו הדגשה לתוצאה. עכשיו הוא אומר, גם כששאלת, הוא אומר, גם אני יכול להשיג משהו, אבל כביכול לשלם. אבל זה לא מה שהוא רוצה. זה לא מספיק. זאת אומרת, אז פה כבר הוא שינה את תשומת שאלה שלו. הוא כבר צריך רק להשיג בהסכמה שהצד השני צריך לקבל אותו.
בהתחלה. אז יש התניה פה, בתוך התניה. מה הבעיה? אבל זה משהו מה שהוא מחפש אבל. כן, אבל עוד פעם. אבל זה משהו מה שהוא מחפש. אבל בשאלה לא משום, הוא אומר, אני רוצה להסיק. אה, זה ברור שבשאלה זה לא משום, נכון, נכון. היא צריכה אותי. באמת, אבל. אז באה לתוצאה. נכון, נכון. נכון, אנחנו מסכימים, ולכן, כרגע הוא פרש את משמעות המשפט הקודם שלו, שאיך להשיג את הבחורות שאני רוצה, הכוונה היא, המילה להשיג פירושה, לגרום לה, אתה בעצם שואל איך אתה יכול לגרום למישהו שאתה רוצה לשכב איתך, לרצות לשכב איתך. כן. כאילו, זה מה את המהות השאלה, אה? בפשטני, כן. את פשטנית, למה יש עוד פירושים? אבל פשטנית, זאת מהות השאלה? אבל אני אמצות, זה לא דווקא... אני מסכים איתך, אבל הוא אמר את זה. הוא אמר את זה. כשהוא שאל את השאלה, לזה הוא התכוון. המשפט זה נגזרת מה... הוא שואל למה... נכון. כי את מבינה שיש לה רצון כללי, מתוך הרצון הכללי, היא גם רוצה לשכב אותו. מסכים איתך. ולכן את אומרת, מה, ככה אתה רוצה לשים בחורה? למה שאתה רוצה לשכב אותך? היא צריכה לרצות אותך קודם, אומר לה רחב יותר. משהו כזה. לא. לא, מה שאני מתכוונת, שהוא אומר, אני בסך הוא רוצה בחורה, היא תרצה אותי באותו מידה שאני רוצה אותה. הוא לא אמר את זה. הוא אמר על דבר ספציפי. שזו, ואחד הנגזרות שהיא רוצה אותי, זה שהיא גם מבקשת את היחסים. אבל הוא לא אמר את זה. לא, הוא רוצה שהיא תחשוב פה, בשורה התחתונה. לא, לא בשורה התחתונה, בשורה ראשונה. לא, לא, בשורה התחתונה במובן שזה מה שמעניין אותו, הוא לא חפש משהו נוסף. אבל יש עומק נוסף, לדעתי, יש... רגע, שנייה, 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 יש עומק נוסף, סבבה. אבל קודם כל, שנייה, האם אתה, ששאלת, קודם כל בואי נעשה לבין אותו. איך להשיג את הבחורות שאני רוצה? באיזה מובן להשיג? במובן... מה שאמרתי שהיא תרצה אותי. במובן מיני או בעוד מובנים? כרגע כששאלת, למה התכוונת? ברגע ששאלתי? כרגע, מה מרכז השאלה שלך? רגשי ומיני. אז למה אתה דחפת רק את הקטע של האינטימיות? כי איפשהו בראש שלי מבחינתי זה הוכחה שהיא רוצה אותי, אני יודע מה? או זה המקום שאני יודע היא רוצה אותי. אבל אתה עוד נתת הבהרה שאתה לא רוצה שהיא תרצה אותך בתור ידיד או משהו, במובן הרגשי. נכון. אתה רוצה שהיא תרצה אותך. נכון. מה? במובן המיני. ולא גם במובן המיני או במובן המיני? גם וגם. זה גם... חשבתי יותר על כיוון. יפה, אוקיי. זאת אומרת שכששאלתי איך להשיג את הבחורות שאני רוצה, זה גם באופן כללי. אבל יותר ממוקד לעניין המילה לצורך העניין, ואתה רוצה שהיא גם תרצה. למה התמקדתי לכיוון הזה? כי הכיוון השני הוא לא משהו שיש לי בעיה איתו. שיש לך פחות בעיה איתו? כן. הרבה פחות בעיה איתו. לא יודע, הרבה, פחות. אז אולי בכלל אין לך שום בעיה. רגע, שנייה. לא, הוא התכוון להגיד שאין לו בעיה להשיג בחורות כרגע, שירצו להיות ידידות נפש שלו. נו, אבל זה היה נוח, כאילו... בעיניי, כאילו, כל בחורה שהשיגו את הברוח, שיכול להשיג אותה בראש, אין שום הבדל. אין הבדל. את מתכוונת לומר, בחורות כמוך. אין הבדל. אם לא נשיג את הברוח, שיהיה תכנסת למידה. לא, זה לא מחויב. הנה, הוא אומר שזה לא מחויב. טוב, מה את רצית להוסיף קודם? מה את רצית להוסיף קודם? אני רוצה להגיד שבמובן העמוק יותר, הוא רוצה להרגיש את החשיבות שלו. את הביטחון שלו, הביטחון שלו כביכול, במקום שהוא יהיה ביטחון שלו בו, הוא תלוי בבחורות שירצו אותו. וזו פה הטעות. של מי? שלי. שלך. שלו, שלי. לא, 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 לא. שלך כשאת משליחה אותו עלייך. כן, ברור. כן. אוקיי. אז זה מורכב יותר. רגע, לא משנה לי. אתה מושלם איך שאתה. זו טעות שלה. לא, לא, אני אומר שגם שלמה אמרתי דווקא... אתה לא אכפת לך מכלום. אתה רוצה את הבחורה, אתה צריך להתך. לא ינחה מועד. אתה לא תשאיר לה, אם אתה תראו אותך אחר כך. אני סטיגמזית. יפה. אוקיי. אוקיי, עכשיו בוא נתקדם קדימה. אוקיי. עכשיו, השאלה היא, איך אתה, אז תסגן את כל השאלה מחדש. בסדר? תודה רבה. עכשיו שאלה. איך אני... מה? דבר, דבר. אני מסגן איזו שאלה, אבל השאלה שנשאלת מאיפה זה נגזר שהוא מתבטא בצורה הזו. משם אתה תתקן אותו לפי דעתי, ולא מאחרי שאתה מסביר לו
והוא צריך בכל שאלה לחשוב איך לסגנן אותה כדי להביע אותה, כך ביום שלם, כמוני. אתה מבין מה אתה? כי יש פה מניע אחר לפי מה שאני מנסה לראות כל הזמן, דרך כל השיעור הזה. שהדברים באים בספונטניות וההתמתות שלנו באה מחוסר התמקדות, ואז אנחנו טועים בשיעור אנחנו. של... אנחנו. אנחנו, אני. בסדר, לא, מה, אתה שליף עליו, בסדר. לא, מה, דפקת עליו? אני. אני אשר. אתה לא פחות חופף ממני, זה בסדר. טוב, תמשיך, בבקשה, תמשיך. תראה, לכל דבר, אני מסביר לך עוד פעם את מה שהסברתי קודם. כל דבר בעולם, אפשר למשוך אותו להרבה כיוונים, אפשר למשוך לצורה שלך, אפשר לעשות עכשיו וידאו על איך הוא שאל את השאלה. אפשר לעשות שיחה נוספת על למה הוא בכלל לא רצה לשאול את השאלה. אפשר לעשות המון כיוונים על השאלה שלו. אני כרגע מתמקד משהו אחר. אפשר לדבר על משהו שאל, למה הוא בכלל חשב שיש שאלה. הוא בכלל מאיפה נובעת השאלה, מה שורשי השאלה, מה מקור השאלה, מה מהות השאלה, מה נובעת השאלה, או האם זו שאלה נכונה, או רוצה לשאול שאלה אחרת. למה אני אותי? אני כרגע רוצה מה התשובה לשאלה. זהו. אתה הבנת? יפה. טוב, אוקיי, אז תשאל את השאלה מההתחלה. אוקיי. אני אומר, בהנחה שזאת האמת, בוא נראה מה עושים החוצה, לא פנימה. איך? אתה רוצה לשאול שאלה שהיא כמה שיותר קרובה למה שאתה באמת רוצה. אוקיי. איך לגרום למחורות שאני רוצה? איך לגרום שמת לב? איך לגרום ל... מה פספסת פה? עוד פעם איזה מילה אפילו מחקת? איך אני? יפה, איך אני? השאיר הזה פתוח לבחירתך. אז תשאל את זה מההתחלה. איך אני יכול לגרום לבחורות שאני רוצה לרצות אותי בדרכים שאני רוצה שהן ירצות? יפה. יפה מאוד. אוקיי. מה מהות השאלה בעצם? יפה. אז מה הוא שאל? איך לגרום לבחורות שהוא רוצה שירצו אותו במה שהוא רוצה שהם ירצו אותו? מה את רוצה להבין? איך אני יכול לגרום לעצמי לרצות את עצמי? תקשיב, את רוחה, איך לגרום? הוא לא רוצה לרצות את עצמו, הוא רוצה שהיא תרצה אותו. אבל היא תרצה אותו, הוא רוצה לראות אותה, רוצה אותו, הוא רוצה לראות אותו, רוצה אותו. לא. הוא לא רוצה לרצות עצמו, הוא רוצה שהיא תרצה אותו. אל תחליטי לו מה הוא רוצה. אבל היא זה, האיש הוא מסתכל, מה הוא מסתכל? הוא מסתכל על התמונה של בחורה שרוצה אותו. נכון. את מי בעצם רוצה? אותו. נכון. אם הוא ישים את המראה, והוא יראה את עצמו, והוא ירצה את עצמו, אז הוא ירצה את עצמו. לא מספיק טוב, הוא רוצה שהיא תרצה אותו. מי זאת ההיא? מי זאת? תמונה שיש לו במוח. תמונה שיש לו במוח. נכון. זה לא תמונה. נכון, מישהי. נכון, מישהי. זה כאלה, הצביקה פיקש. נו. לא, בחורות אמיתיות. את מנסה לגלגל את זה אחרי זה, להכניס, להביא לו פנימה. תקשיב, אתה לא צריך שהיא תרצה אותך, תרצה את עצמך. לא נכון. זה כיוון, זה זווית אחרת של העניין. אנחנו עכשיו לא הולכים מהזווית של אתה לא צריך כלום, אלא מהזווית של בהנחה שאתה כן רוצה, איך אתה משיג את זה? אם הוא אמץ את הגישה הזאת, אולי היה לו יותר קל בגישה הבאה. תתקרבי עם הרגל של הגישה. אז אתה לא יודע משהו חיצוני לראש שלו? שזה שם. או אתה לא יודע גורם חיצוני לראש שלו, מה הוא יעשה? אם אתה לא יודע גורם חיצוני לראש שלו, בבעיה. מי אמר שאתה היה? מי אמר שזה בעיה? כי גם בגורם החיצוני, הוא יש שם צבע רוח. אז מה? לא בא לי, מתאים לי. אז זה מה שהוא שואל, איך לגרום לה תמיד, הנה, תוסיף לו את המילה תמיד. איך תמיד, איך תמיד. למה בוא נוותר לה תמיד? מי אמר שזה בעיה? למה? למה בוא נוותר לה תמיד?
מידי פעם, הנה, הוא מסתבק מידי פעם. איזה צניעות. לתת תשובה לה לגבי העניין של... לתת תשובה לה לגבי העניין של הפנימה, שאם את תדעי איך מחוץ אליך את יכולה לגרום, אז זה אותו דבר, את יכולה להצלח לו, זו אותה תשובה. לא, ומה קודם למה? תמתין. למה אתה עצמך? תמתין. ריכוז. מההתחלה, מה אתה רוצה? אני רוצה לגרום למחורות שאני רוצה למצוא אותי בכל אופן שאני רוצה שימצאו אותך. יפה. מה מהות השאלה? עכשיו, זאת אומרת, מה מבנה השאלה? איך אני אחסוך לך, אני אביא לך את זה? אוקיי, מהות השאלה היא איך אני גורם למישהו אחר לרצות משהו שאני רוצה שירצה אותו. נכון? זו השאלה הכללית. השאלה הכללית זה איך אתה גורם למישהו לרצות משהו שאתה רוצה שהוא ירצה אותו. נכון. השאלה הפרטית זה במקרה זאת בחורה שאתה רוצה אותה, במקרה אתה רוצה שתרצה משהו מסוים, אז איך אני גורם לרצות משהו מסוים הזה. אבל השאלה הכללית יותר, איך בעצם אתה יכול לגרום, אני משתמש בעולם המושגים של השאלה, לא מוסיף, לא מחליף מושג, איך אתה בעצם יכול לגרום? למה אתה הוכיח? בכל זאת, תסביר. איך אני יכול לגרום למישהי שאני רוצה לרצות אותי במה שאני רוצה שתרצה אותי? אם אתה עושה צמצום, כאילו אתה מוריד את המילים המיותרות, בעצם איך אני גורם למישהי לרצות את מה שאני רוצה שהיא תרצה? היותר פנימי זה איך אני גורם למישהו לרצות את מה שאני רוצה שהוא ירצה. היותר פנימי זה איך אני גורם למישהו לרצות משהו. אז בעצם איך אני גורם, איך אני עושה מניפולציה כאילו? לא, חכה לפני, למה מניפולציה? לפני מניפולציה. גורם למישהו לרצות משהו שאני רוצה שירצה? כן. אה, זה בהכרח מניפולציה? למה מניפולציה? אנחנו מלידה מניפולציה. אולי בצורה... מניפולציה זה רק השקר, אמיר על השקר, אולי הוא באמת צריך לרצות את זה. איך אתה גורם למישהו חולה לרצות לקחת תרופה? זה בהכרח מניפולציה? אולי הוא עושה מניפולציה על עצמו שהוא בריא וצריך לגרום לו להגיד את האמת, תקשיב, אני חולה, רוצה לקחת תרופה. אוקיי, תסביר לי מה הבנת, מה אמרתי עכשיו. אני כאילו מסביר לך איך למצוא תשובות לשאלות של עצמך. כשאתה שאלת איך אני גורם למישהי לרצות את מה שאני רוצה שהיא תרצה ממני. ששאלת תמיד, איך אני גורם למישהו לרצות מה שאני רוצה שירצה. מה יותר כללי? נכון, מה יותר כללי? איך אני גורם למישהו לרצות משהו. נכון. מה המשהו, מה שאני רוצה שהוא ירצה. אבל גם בלי המאמה, כאילו אם אתה תבדוק את המשפט, בוא נעשה את זה מהחלה. איך אני גורם למישהי לרצות כן, זה כבר דילגתי למישהי שאני רוצה, אוקיי, שאני רוצה לרצות את מה שאני רוצה שהיא תרצה. אבל למה זה? כי אני לא למישהי שאני לא רוצה אני הבנתי לא, זה ברור מאליו אני הבנתי, תקשיב איך אני גורם למישהי שאני רוצה לרצות את מה שאני רוצה שהיא תרצה? באמת? אוקיי. יפה. עכשיו בואי ננסה לבדוק איזה מילים בשאלה הן המילים החשובות יותר ואיזה מילים בשאלה הן הפחות חשובות. עכשיו תסתכל. איך אני גורם למישהי, מי זאת המישהי שאני רוצה? זאת אומרת, המילה שאני רוצה זה תשובה לשאלה איזה מישהי. נכון. יפה. המילה את מה שאני רוצה שהיא תרצה זה בעצם תשובה לשאלה את מה אתה רוצה לגרום לה לרצות. יפה. אז בוא נמחק את המילים שלא מחויבות, מחויב ואפשרי. איך אני גורם למישהי שאני רוצה, את המילה שאני רוצה אני מוחק, כי זה בעצם הפירוש של מישהי, ולרצות את מה שאני רוצה שהיא תרצה, המילים את מה שאני רוצה שהיא תרצה, זה פירוש של את מה אתה רוצה לגרום לה לרצות. אז בעצם איזה שאלה נשארנו? איך אני גורם למישהי לרצות משהו. עכשיו, במקום המילה מישהי, שמים את המילה? מישהו. גם כמישהו. אז בעצם, לאיזה שאלה הגענו? איך אני גורם למישהו לרצות? משהו. משהו. באמת? כן. אם תדע איך אני גורם
למישהו לרצות משהו, אז במילה תוכל במקום המילה מישהו לשים את השם של המחורה, במקום המילה משהו לשים את מה שאתה רוצה שתרצה ולתת את החיבור. רק את זה. כן, אבל איך אני חושב שבחלק מהמקרים אני יודע איך לגרום למישהו לרצות משהו, וחלק אחר אני לא יודע איך לגרום. כן, אתה לא באמת יודע איך לגרום למישהו לרצות משהו באופן כללי, באופן פרטי, לא באופן כללי. נכון. לא, באופן פרטי ספציפי לגרום לו לעשות משהו, אבל איך לגרום, איך באופן כללי גורמים למישהו, יפה. יפה, אז השאלה פה היא יותר נכונה, לא איך אני גורם למישהו לרצות משהו, אלא איך באופן כללי אני גורם למישהו לרצות משהו. אוקיי. יפה. עכשיו, איך נכנסים יותר פנימה? מה המהות, מה הצורה? מה מרכז השאלה? איך אני גורם למישהו לרצות משהו? מה מהות השאלה? מה שורש השאלה? מהות השאלה זה לא, תסתכלו, המילים איך אני, שתי המילים איך אני, זה בעצם תשובה לשאלה מי רוצה לגרום למישהו לרצות. אבל המילה אני אפשר לחוק אותה כרגע. זה איך גורמים למישהו לרצות משהו, או במילים אחרות, מה גורם למישהו לרצות משהו. זאת אומרת, מה גורם למישהו לרצות משהו, ואז איך אני גורם לדבר הזה לקרות. אבל זה לא עושים איזה נקודת הלכה כללית, שיש משהו אחד שגורם לאנשים לרצות משהו? אולי יש שלושה כאלה, אולי יש 300 כאלה, אבל צריך לגלות מהם. לא דווקא עם משהו אחד, יכול להיות שיש 38 מיליון, אבל צריך לגלות מהם. אוקיי. אז בעצם, כדי לדעת איך אני גורם למישהו שאני רוצה לרצות מה שאני רוצה שהיא תרצה, משה צריך לשאול איך גורם למישהו לרצות משהו, שבשביל זה בעצם צריך לשאול מה גורם לבן אדם לרצות משהו. אוקיי. מה זה לרצות? איפה? חכה. עכשיו, מה המקום הכי טוב לחפש תשובות לשאלות? בתוכך? לא, אבל זה אני בא לתת לך מחשבה מסוימת. ככל, תקשיב טוב טוב, ככל שאתה, בכבודך ובעצמך, תשאל את עצמך במשך היום יותר פעמים את השאלה הבאה, למה אני רוצה את זה? או למה אני לא רוצה את זה? ככה אתה תגלה יותר טוב איך נוצרים הרצונות אצלך, וככה אתה תדע יותר טוב איך ליצור רצון אצל מישהו אחר. הבנת? כן. מה הבנת? זה מגדיל את התמיד שלך, תמיד שיכול להיות שבמקרה יש קשר בין הסיבות שבגללם אתה רוצה דברים ולמה האחרים רוצים דברים. אולי יש שתי מערכות הפעלה שונות. זה לא שתי מערכות הפעלה שונות, כי כולם עובדים בסוף על אותו 0-1, נכון? זה רק בביטויים שונים של 0-1. יפה, הרעיון אומר שככל שאתה תשאל את עצמך יותר פעמים במשך היום, למה אני רוצה את זה? ולמה אני רוצה את זה בדיוק ככה? אתה בעצם תבין איך עובד המנגנון של הרצונות, ואז יהיה לך יותר קל לגרום למישהו אחר לרצות משהו. קודם כל זה כתשובה כללית. עכשיו בוא נתבונן. מה לדעתך גורם למישהו לרצות משהו? אפשר ללכת לשם, זה משאלה חוסר. שיש לו חוסר. לא, מה גורם לחוסר? חכה. מה גורם לחוסר? תגיד לא יודע. אוקיי, לא משנה, בוא נראה אם מחויב ללכת אחורה, ומי יצר אותה, מי ברא את העולם, ולמה הוא ברא אותו, ומה לפני. למה יש חוסר? לא בטוח שצריך להגיע עכשיו אחורה. למה יש חוסר? לא, מה שהוא אמר, אני אסביר, אני אסביר לך מה, בוא אני אסביר לך מה, למה שאלתי. כשהוא אמר, אני רוצה, זה אמר בגלל החוסר, זה כאילו לא אותו דבר. מה שאתה אומר זה נכון. מה שאתה אומר זה נכון. מה יוצר את החוסר? חכה, אבל אתה יכול גם איך ליצור את החוסר ביחס ליתרון היחסי שיש לך. אבל בוא נחכה עכשיו עם איך נוצר חוסר. בוא נלך על זה שיש חוסר. אוקיי, אז בוא ניתן תשובה. מה גורם למישהו לרצות משהו שהוא מרגיש שחסר לו את הדבר הזה? אז איך אתה יכול לגרום למישהו שאתה רוצה לרצות מה שאתה רוצה שהיא תרצה, על זה שתגרום לה להרגיש שחסר לה הדבר הזה. יפה. זה כל התשובה הכללית. עכשיו נראה, אם התשובה מספקת אותו, פתרנו. יפה, תחכה. קודם כל התשובה היא, כי יכול להיות שסיימנו, אוקיי. וואלה, הבנתי, יש חוסר, קיבלנו. אתה יכול להגיד, לא, רגע, אבל אז אני גורם לה לחוסר. ואז שואלים איך נוצר החוסר. השאלה איך נוצר החוסר, שואלים אותה, נכנסים יותר פנימה, רק שראים שזה לא מספק,
את התשובה שהוא רוצה לקבל. אני חושב זה לא איך נוצר החוסר, אלא מה אנשים חושבים שגורם להם לחוסר. מה שאני מתכוון, כאילו... מה אנשים חושבים שגורם לחוסר? כן, כי כשיש לך חיסרון, אתה חושב שזה נובע ממשהו. מה נתפס אצלם כחוסר כדי שתוכל... למה אתה בכלל הולך לשם בכלל? כי השאלה, אם אתה הולך לשאלה האמיתית, כאילו שאלה באמת אמיתית כזאת, אני לא יודע שואל. השאלה האמיתית זה אם אתה יודע שאתה פה בכלל. אז לא, בסוף נגיע לשם. לא, אתה יודע מה אנשים חושבים כאילו. בסדר, זה דיוק משולי. אוקיי, בוא נתקדם עוד פעם. שנייה, מה זאת אומרת? אם אנחנו לא ניתן לנקודת אימא, תראו, צריך בעיקרון לעצור בסוף, אבל לא עכשיו אני מוביל אותו לסוף. לא חייב להגיע לזה סוף. אני לא מצפה עכשיו לתת תשובה מוחלטת, כי כדי לדעת, אם אתה רוצה לדעת באופן מוחלט תשובה לשאלה הזאת, אתה צריך לדעת בכלל, כשאתה אומר איך אני גורם למישהו, מי זה המישהו הזה, איך הוא נוצר, איך הוא נברא, איך הוא מקבל החלטות, לפי מה הוא מחליט, איך עובד המוח שלו, האם הוא מערכת אקרית או מערכת סיבתית, מי מפעיל אותו, ואיך תהליך המחשבה שלו פועלים, וזה, ומה הוא יודע על העולם, ואיך הוא חושב על העולם, ואיך אני משפיע עליו. אתה יכול מלא תיאוריות וסיפורים להביא פה, אבל אני לא רוצה להיכנס לכזה עומק. אני כאילו רוצה תשובה יותר חיצונית, יותר מסודרת חיצונית. שכאשר הוא ינסה להבין את מה שנתתי לו כתשובה, זה יוביל אותו לשאלות הפנימיות יותר. אוקיי, בוא נמשיך. איך אתה גורם למישהי שאתה רוצה לרצות את מה שאתה רוצה שהיא תרצה ממך, ביחס אליך, תשובה, אתה גורם להרגיש, אתה שואל את עצמך תשובה, אתה שואל את עצמך, מה אני רוצה שהיא תרצה, מה אתה רוצה שהיא תרצה, לדוגמה, אתה רוצה שהיא תרצה, לשכב איתך, נניח. אוקיי. זאת אומרת שאתה צריך לדרום לה, להרגיש שחסר לה לשכב איתך. שהיא תחוש חיסרון, היא תגיד חסר לי, שלא שוכבת איתו. אמת? יפה. זה כמו שניתחנו קודם עם הרוצה, הרצית. יפה. אומרת, מה יקרה שנייה לפני שהיא תגיד לך אני רוצה לשכב איתך? תגיד חוסר. היא תרגיש שחסר לה. עכשיו השאלה נשאלת היא, עכשיו אם תצליח לגרום להרגיש שחסר לה לרצות לשכב איתך, אז מה היא תעשה? תרצה לפחות לשכב איתך, כל שאתה תרצה, והיא תרצה. עכשיו, בעצם לאיפה זה מוביל את השאלה, לאיך אתה גורם לה להרגיש שחסר לה לשכב איתך. יפה. אז איך מתקדמים קדימה? רגע, אז בוא נשאל את זה, אז בוא נשאל לסנן שאלה חדשה, שכאילו זה, איך לגרום למישהי להרגיש חיסרון חיסרון לשכב איתך. בקורס הזאת, הומסטאס, איך אומר? איך שלא קוראים לו. לא משנה, זה מסביר את השורשים. כן, כן. את השורשים, אוקיי, עכשיו. איך לגרום מישהו חיסרון לשכב איתך? אוקיי, עכשיו אפשר להעניק פה, עכשיו אפשר לשאול עוד פעם, למה בכלל שיהיה חסר? תראה, אוקיי, אוקיי, בוא נשאול לך, איך אתה מתקדם מפה, בעיניך? אולי אני שואל את עצמי, מה לי חסר שאני רוצה לשכב למישהו? שואל את עצמי, זה שאלה פנימית. נכון, לדוגמה, לדוגמה. עכשיו, השאלות האפשריות הן, קודם כל בוא נשאול שאלה, האם בכלל אתה חושב שהיא רוצה לשכב למישהו? אולי לא רוצה לשכב אף אחד. עכשיו, בהנחה שהיא, כי, עכשיו, גם אז, אולי אתה כן יכול לגרום לרצות לשכב איתך. אבל בוא נניח שהיא רוצה לשכב עם גברים אחרים, אז הכי קל זה פשוט לאתר למה היא רוצה לשכב איתה. ואז לנסות לראות האם אתה יכול לגרום לחוש את אותו חיסרון ביחס אליך, או ליצור חיסרון אחר ביחס אליך. אתה הבנת מה אמרתי? עכשיו למה היא רוצה לשכב עם גברים אחרים? כי הם גבוהים פי שתיים ממך. נניח. האם אתה יכול לגרום לה לרצות לשכב איתך מאותה סיבה בדיוק? תשובה, כן. על ידי שתגרום לעצמך לגבוה פי שתיים. לא, בהנחה, בהנחה זה אפשרי. אתה יודע, אולי יש דברים ספציפיים שאם תעשה אותם, אתה תגרום לתת את זה לשאול אותם. אבל בהנחה שאתה לא יכול לגבוה יותר פי שתיים, נגיד שהם לובשים חולצה בצבע ירוק ולא אדום. תשובה, תחליף את החולצה לירוק, תרצה לשכב איתך. בהנחה, שזאת בעיה יותר עמוקה, היא רוצה גברים גבוהים פי שתיים. אז איך אתה יכול עכשיו לשכנע אותה לרצות לשכב איתך? אז אני הסברתי, מה את לא איתנו? אני
לפני שנייה אמרתי, אם אתה מצליח להגיע לראש שלה, אני רוצה לשכב איתך, למה? שנייה, לא. אם בחורה, הוא לא יכול לשכב לך את נשכב איתך. הוא לא יכול? לא. אוקיי. לא. את קודם אמרת לך. אני רוצה לשכב את נשכב איתך. רגע, אחד. מה את רוצה להגיד להגנתך? לא, אני אומרת שכל אחד מפרש את המילה לשכנע באינטרפלציה אחרת, לשכנע זה לא... למה לא? מה אתה בא לשכנע? לא, אני אומרת, זה לא כאילו לא נשמע טוב, צריכים לשכנע מישהו לשכנע. כן, זה נשמע כאילו מניצולציה. לא, לשכנע, לא דווקא במובן של טוב, אני רוצה לשכנע אותך במשהו, לא במובן הזה. אבל בצורה סיבובית, לגרום לה להשתכנע, לגרום לה לרצות. עוד יותר גרוע. מה? למה לא? יש כל משהו מאוד חזק, אני עכשיו רוצה שכאילו שלא, הוא לא יכול, אבל מצד שני אני אומרת, כאילו... למה הוא לא יכול? את פעם שכבתי מישהו, כן, כי הוא שכנע אותך. לא. אני שכנעתי את עצמי שזה מה שאני רוצה. את משכנעת את עצמך שאת שכנעת את עצמך. בכלל הוא שכנע אותך. אני שכנעתי את עצמי. הוא גרם לך לשכנע את עצמך ולחשוב שאת משכנעת את עצמך. הוא גרם לו, הוא שכנע אותך. הוא עושה רק מניפולציה שתחשבי שאת שכנעת את עצמך. אבל לא שכנעת מישהו לשכב איתך. זה גם הפוך, מה? לא משנה, זה בסופו של דבר שוכנעת. לא משנה מי שכנע אותך, את עצמך או אותך. איך הוא גורם לך לשכנע את עצמך לרצות לשכב איתו? זה אותו דבר. אז אנחנו ממשיכים על זה. אוקיי, איפה עצרנו? עצרנו בעיון גבוה, ואי אפשר לקראת את זה, אז מה עושים? כן. היא רוצה אותו בגלל שהוא גבוה. נגיד גבוה פי שתיים, אז פה אין לי מה לעשות. עכשיו תשובה, אתה צריך לבדוק, אולי יש חסרונות נוספים שאפשר לעורר אצלה, ביחס אליך, לדוגמה, נכון שאתה לא גבוה, אבל אתה משהו אחר שאין לו. אולי אתה רוצה לשכב איתך בגלל דבר אחר שאין לו. אבל בוא נניח, זה ברור התשובה הזאת, אבל בוא נניח שאין משהו אחר. כל מה שאת אומרת לה, אתה אומר לה, מה את מחפשת בגבר? גבוה. פי שתיים לך. ומה יכול לגרום לך לצור לשכב איתי? שתהיה גבוה פי שתיים. או שאני אפוך אותה למוכב. אפשרי. טוב, אוקיי. עכשיו, השאלה היא, זה בהנחה, אני בכוונה מקשה את השאלה. בהנחה שיש רצון ספציפי מסוים, שהוא הרצון שגורם לה לרצות לשכב עם דברים. נניח. ואתה לא עונה לקריטריון הזה. מה עושים? היא אומרת לך, אני נמשכת לגברים כאים, אתה בעיר, בעיר כאים, גבוה נבוך לגבוה, מה עושה? אז אני אברר למה היא נמשכת דווקא לגברים כאים ולא לבעירים, לבין מה זה הדבר הזה שגברים כאים גורמים לה להגיש, ואני אגרום לה להגיש את הדבר שגברים כאים גורמים לה. ותעשה את זה יותר מתוחכם, לא ואתה תגרום לה להגיש את אותו דבר שגברים איקס. לא, שנייה, תעשה את זה יותר מתוחכם, בשבילך. מה הוא אמר? הוא אמר, אתה תגרום, למה היא רוצה גברים טייסים? למה היא רוצה טייס? היא טייס משהו, ואתה תגרום לה את אותו, לקבל את אותו דבר דרכך. אבל אתה תגרום לה לקבל את אותו דבר דרכך בהתנאיה שהיא תעשה את מה שאתה רוצה שהיא תעשה. זה לא תיתן לה בחינם המתנה. כי אתה רוצה, כי רק כשהיא שוכבת עם הטייס, היא מקבלת את משהו מסוים. אתה צריך ליצור מצב שהיא תחשוב שהיא יכולה לקבל את אותו דבר או יותר אם היא תשכב איתך. אבל אתה אמרת, אתה הבנת את החידוד של העניין? יפה. אבל אתה אמרת משהו שהוא נכון, שהוא האמת. אתה צריך לקחת את הסיבה שבגללה היא רוצה X. עכשיו, אם אתה אומר, אם היא רוצה לשכב, רק עם גבר גבוה, טוב, אתה לא גבוה מספיק בעיניה. אין לזה פתרון. אבל אם אתה מסתכל על המהות, למה היא רוצה גבר גבוה? כי, משהו. כי גבר גבוה מזכיר לה את אבא שלה. מה לעשות אבא שאתה לא מזכיר לה את אבא שלה? אני לא משנה. את עושה עוד אחד עמוק. ולמה היא רוצה מישהו שמזכיר את אבא שלה? כי אבא שלה, אתה לא ביטחון. בדוגמה, יפה. אתה הבנת את הכוונה, מה שבאתי להגיד, שאם אתה לא, אם אין התנה בצורה, נכנסים פנימה, ואם זה לא מתאים, נכנסים עוד פנימה. בסוף, בשלב כלשהו, אחרי כמה שאלות של למה, אתה תצליח להגיע למשהו שגם אצלך אתה יכול לתת לה אותו. עד כאן הבנו? כן. יפה. עכשיו, ברור מה הסיפור?
יפה, עכשיו, מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר שכל אחד בחיים שרוצה להשיג משהו ולא מצליח להשיג אותו, יכול להשיג אותו אם הוא ישאל את עצמו מה אני בעצם רוצה להשיג, והשיג את השורש שלו דרך צורות אחרות. כאילו את אותו שאלה גם היה אפשר לשאול הפוך. את אותו שאלה היה אפשר לשאול בהנחה שיש בחורה, שאומרת, אני רוצה לשכב, שהיא רוצה לשכב איתך, אבל לא נמשכת אליך, מה לעשות? והיא אומרת, אני רוצה, היא באה אליי, היא אומרת לי, אני רוצה שתגרום לי, באה אליעד, ללכה שלא מדובר, באה אליי אליעד, אומרת לי, תגרום לי לרצות לשכב איתו. היא רוצה, יש גם מקרים כאלה, דרך אגב, אני מאוד אוהבת אותו, אבל לא נמשכת אליו, רוצה להימשך אליו. איך אפשר? תתפני, יש גם מקרים כאלה, גם המקרים האלה באים לטיפול. לא, והיא רוצה, והיא אומרת, ואני אוהבת אותו, אבל מה שמפריע שהוא לא הטעם שלי, ואני רוצה שהוא יהיה הטעם שלי. לא, היא אומרת לא, אבל זה הטעם שלי. אז מה שבאתי בעצם לומר, שהשאלה שלך איך לגרום לה להימשך אליך, זה גם יכול להיות הפוך. איך לגרום, אם היא רוצה להימשך אליך והיא לא מצליחה, שזה בעצם אומר שהשאלה הזאת היא גם רלוונטית לגביך כשאתה מנסה להימשך למשהו ולא מצליח. כי גם אתה לפעמים אומר, איך אני יכול ליהנות מהעבודה שלי? לא נמשך לזה. אני נמשכת לחופשות, לא נמשכת לעבודה. מה עושים? תשובה, למה אני נמשכת לחופשות? כי אולי שזה גם בעבודה? לא, אין את זה בעבודה. אוקיי. ולמה אני נמשכת לחופשות? דומה. למה אני נמשכת לחופשות? כי בחופשה אני מרגישה מלך. מלכה, בעבודה אני מרגישה אבן. רגע, אולי גם בעבודה אני מרגישה מלכה? לא, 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 אני בעבודה מרגישה רק אבן. אוקיי. למה אני רוצה להרגיש שאני מלכה? כי. את הכי הזה אפשר למצוא אותו בעבודה. אתה יודע, אני אומר, זה בדיוק אותו דבר. להגיד, אני לא נמשכת למישהו? המקרה הכללי שלו זה לא נמשכת למשהו. אני לא נהנית ממשהו. אז שואלים, למה את אוהבת דווקא את זה ולא את זה? אחרי כמה כי, אנחנו יכולים למצוא את הדבר שממנו את נהנית, גם בדבר שממנו את לא נהנית. ואז להתחיל ליהנות מהדבר שאת לא נהנית. קודם כל כמודל. זה אימון, זה קטע של אימון. נכון, עכשיו אנחנו נסביר את זה יותר לעומק. וקודם כל, למה נותר? כל פעם שאתה לא נהנה ממשהו, זה מקרה, זה כאילו כמו שאתה לא נמשך למישהי, או שמישהי לא נמשכת אליך, רק מצד הפוך. אם אתה תדע איך אתה יכול לגרום, עכשיו ניתן את זה, מה אמרתי קודם? ככל שיותר פעמים במשך היום תשאל את עצמך למה אני רוצה משהו, אז תבין יותר טוב איך עובד הרצון. עכשיו תלמד עוד דבר. ככל שאתה תצליח לגרום לעצמך לרצות דברים שאתה לא רוצה, ככה אתה תצליח לשפר את המיומנות שלך ולגרום לבחורה לרצות אותך גם כשהיא לא רוצה אותך. עוד פעם. מספיק שאני עושה את זה לעצמי אוטומטית. ככל שאתה תלמד יותר טוב לקחת דברים שאתה לא רוצה אותם, ולגרום לעצמך לרצות אותם, אתה בעצם תפתח את המיומנות איך לשנות רצונות לעצמך, סלש לאנשים, סלש לבחורה שאתה רוצה שהיא תרצה אותך למרות שאומרת שהיא לא רוצה אותך. זאת אומרת שהיכולת שלך לגרום לבחורה לרצות אותך למרות שאומרת אני בשום פנים ואופן לא רוצה אותך, נובעת מהיכולת שלך לגרום לעצמך לשנות את הדברים שאתה אומר אני בשום פנים ואופן לא רוצה אותם. כמה בחורה לא רוצה אותך מאחד עד מאה? מאה. נגיד, אבל יש דברים שאתה לא רוצה אותם יותר ממאה. עכשיו אם אתה תצליח לקחת דברים שאתה בשום פעמים באופן בעולם לא רוצה אותם ולגרום בעצמך לרצות אותם, אתה בעצם מפצח את המנגנון של איך לגרום למישהו לרצות משהו שאומר שהוא לא רוצה אותו. אז אחר כך לשכנע מישהו לרצות אותך זה הרבה יותר קל, כי אתה כבר יודע כבר איך משכנעים מישהו שלא רוצה לרצות משהו שהוא לא רוצה. יפה? כן. אז זאת אומרת, יש לך שני תרגילים. אחד, לשאול את עצמך בפעם שאתה רוצה למה אני רוצה. שתיים, לקחת דברים שאתה לא רוצה, ולשאול את עצמך איך אני משכנע את עצמי לרצות את הדבר הזה. ועל ידי זה אתה משפר את הממונות שלך, לרצות דברים שאתה לא רוצה, ואז אתה יודע איך לשכנע אנשים שלא רוצים לרצות. אוקיי, יפה. עכשיו בוא נמשיך הלאה. אתה תמיד יכול ללכת. אבל אז אתה לא תדע איך לשכנע את הבחורה. איפה אתה הולך? לשכנע איזה מישהי עכשיו, נכון? מישהי. אז תקן, תלמד. טוב, בוא נתקדם. הלאה. עכשיו אני רוצה לסגור את המעגל של העניין, זה עובד ככה, אה? מה את רוצה לשאול? אז קיצור, כמו שאתה אומר, כאילו שהמוח פשוט עובד עלינו, רוצים משהו, אנחנו... עובד עלינו? כאילו, עלינו? מה שאתה אומר... עלינו? עליי. מה שאתה אומר לשורה תחתונה,
זה שכל רצון שלי, אני יכול להפוך אותו ללא. שאין לי, אין לי, זאת אומרת. אין שום רצון מחויב. אין שום רצון שהוא מחויב. נכון. אפשר לשכנע כל אחד לעשות כל דבר. גם כך. שנייה. אין שום רצון שהוא מחויב? שום רצון. אין שום דבר שאת לא מוכנה בשום פנים, ואין שום דבר שאת בכל מקרה רוצה. אין כזה. אבל נגד הילדים שלי, זה לא כמו שאתה. עדיין. בכל עולם. טוב, אני שמח שאת מאמינה בזה, לא נשבור לכם זה עכשיו. כאילו, אין מצב. בסדר, בסדר, את צודקת, אני בכל זאת אומר אחרת. אמרת אין מצב, לא אמרתי אפשר. ראית הבדל? יפה. עכשיו בוא נתקדם קדימה. בעצם זה שאת בכלל שואלת את השאלה, זה אומר שאת חושבת שיש מצב. כי אם אין מצב, איך בכלל חשבת על האופציה שאולי יש מצב? לא חשבת. אז למה שאלת? אמרתי לך אין מצב. למה צריך להגיד את זה? כי זה... את ברור שאין מצב, לא? נכון. ברור, אז למה... כאילו, מה? אין מצב. לא רק אם תגיד לי אחרי שאני אגיד לך אין מצב. אבל לא יכול להיות כזה דבר בכלל. מה יש... ברור שאני יכול להיות. את מסוגלת לחשוב שאני... יכול לעלות על דעתי שאפשר לשכנע אותך לשנות הילדים שלך? נגיד, אם את מסוגלת לעלות על דעתך שאני מסוגל, זה אומר שאת חושבת את זה אפשרי. כי אם את גם לא מעלה על דעתך שאני חושב שאני, אם את לא מעלה על דעתך שאני יכול לשכנע אותך, אז למה שאלת? אמרת שאת חושבת שאולי אני יכול, או שאולי אני חושב שאני יכול, זאת אומרת שאולי אם מישהו חושב, אולי זה אפשרי. אוקיי. אבל רגע. נשאר את העניין אחד אחרון. נו, אחרון? שכנעתי שאין פה קטע. זה לא בעיה. זה פשוט. זה קל. זה קל, זה הכי קל. כי זה היה לי קשה, לא? זה שאלות קטנות, דיברנו על זה גם פעם, יש שאלות יותר קשות. לשכנע אותך שיש ואין בו זמני, זה הרבה יותר קשה, וגם את זה אפשר לשכנע אותך. וזה דבר שאת הכי משוכנעת בו, אתה לא יודעת. יש עוד הרבה דברים שתגלי על עצמך, מה לך הדרך. עכשיו בוא נתקדם קדימה. עכשיו אני רגע אחד רוצה להסביר משהו כדי לסגור את הנושא. תקשיבו. תתרכזו. כאשר אתה מנתח למה היא רוצה בחור גבוה, יש פה כמה תהליכים. למה היא רוצה בחור גבוה? כי זה נותן לה ביטחון, אני אגרום לה להרגיש ביטחון איתי. לא, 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 רגע, רגע, חכי. אני רוצה לחדד פה משהו ספציפי. כשאתה מגלה למה היא רוצה מישהו גבוה, זה לא מספיק טוב. אתה גם צריך במוח שלה להחליף את המחשבה שאומרת, אני רוצה מישהו גבוה, אני רוצה להרגיש ביטחון. הבנת? כי אם במוח של הישב אני רוצה מישהו גבוה, אז אתה לא מספיק גבוה. לכן אתה צריך... אבל המוח בפנים ישב אני רוצה מישהו גבוה. ברור. כן, כן, כן. אתה צריך להציף מהתת מודע שלה למודע שלה, להחליף לה במוח, שכל פעם שהיא תעיז לחשוב אני רוצה מישהו גבוה, לעשות. וגם את זה השאלה איך עושים את זה, וזה לפני עצמו. אתה צריך להחליף לה במחשבה שלה את המקום שאומר אני רוצה מישהו גבוה לאני רוצה מישהו שעושה לי ביטחון. את המקום של אני רוצה ביטחון למקום עד שתגיע לנקודת התמשיכות שתצליח לראות את זה בך. זאת אומרת, לא מספיק שתראה מה גורם אני רוצה מישהו גבוה ותגיד טוב אני אתן לה את זה, אבל לפעמים היא לא יודעת שהיא רוצה את זה. לכן אתה צריך לגרום לה, במחשבה שלה, להיות מודע, באופן מודע, להחליף, לעשות לה המרה בין הצורה למהות, צורה מהות, תוצאה הסיבה, למה את רוצה גבוה? כי. למשל. אוקיי, את רוצה את הכי הזה. למשל, היא אומרת, וואו, אני רוצה מישהו גבוה, למשל, כן, גבוהים, גבוהים, נחמדים. דוגמה, דוגמה, למה גבוה, איזה גבוה? אני אסביר לך, אני מבטיח. אם במוח שלה לא, כי בסוף את ההחלטה אני מקבל באופן מודע. בסוף, יושב לה פה, מה היא יושב לה יותר? אני רוצה את הגבוה או אני רוצה את הביטחון? אם יושב לה, אני רוצה את הגבוה. מה הבנות שאומרות, אני נמשכת אליו, אני לא יודעת למה. אבל פה אין בעיה, אנחנו מדברים על המקרים שיש בעיה. כן. היא לא יכולה להמשיך למהות ש... תקשיב, אין דבר כזה, אני מסביר לך פרקטית. השאלה מה יושב לה יותר במינונים? אם 99% היא בטוחה שהיא רוצה גבוה, זה, היא כל כך נאחזת בצורה החיצונית שהיא שכחה מה היא חיפשה מלכתחילה, אז יש פה בעיה. מה את שכנע אותה שאתה נותן את אותו דבר יותר טוב מהו? לא, אבל אם באמת מה שאומר שאולי, אני פשוט משכת עליה למושגה. למה, מה את זה פה? לא יודעת, אני פשוט... אז אתה תגרום לה, בסדר, אז תתחיל לגרום לה לדעת. את השיעורי מודעות וכאלה, זאת אומרת.
תספר לה למה אתה נמשך, למה אתה נמשך, למה אנשים נמשכים, זה כבר יותר... אני לא תעשו לך, אני לא דום, אני רוצה אותו להם. אתה התכוונת לזה שלפעמים בחורות רוצות מישהו והן לא יודעות למה רוצות אותו, אז אולי הוא יכול לגרום לה לרצות אותו בשביל העם. כן, יפה, וזה לא אותו דבר, כי היא כבר יודעת שהיא לא רוצה אותו. זה לא אני רוצה אותו ולא יודעת למה, זה אני יודעת שאני רוצה X, ואני יודעת שהוא לא ה-X הזה. אוקיי, אז איך לשכנע מישהי שהיא לא רוצה לרצות? זה לא מקרה של אני יודעת שאני רוצה ולא יודעת להבין למה, זה מקרה של אני יודעת שאני לא רוצה ואני יודעת למה. זה שונה. למה זה שונה? אתם תבדוק, אבל זה שונה. זה שונה כי בעצם, ולכן התשובה היא, תיקח את מה שהיא רוצה, תחליף כמה מעוריות פנימה, למה, כי, למה, כי, למה, כי, באחד המקומות אתה תשתלב שם בדרך ואז תיכנס לאיזה נישה שאתה רוצה, וזה בדיוק מה שהיא אומרה לך קודם. מה היא אמרה לך קודם? בדיוק מה שהיא אמרה לך, אם תגיע לראש שלה, תגיע אליה. עכשיו, אתה לא צריך להגיע לראש שלה, אתה גם צריך לגרום לה להגיע לראש של עצמה. יכול להיות שאתה הגעת לראש שלה, אבל היא עוד לא הגיעה לשם. אבל נניח, הוא מגיע למהות. אתם צריכים להיפגש, אתה אומר לה, בואי ניפגש בראש שלך באמצע, אבל היא עוד לא הגיעה לשם, היא עוד בדרך. אתה כבר שם, אבל היא עוד לא שם. עכשיו, אני אגיד לך משהו אחר. למה בחורות בכלל מלכתחילה, למה אנשים בכלל מקיימים יחסים? כי הם רוצים חוויה. אם תיצור את החוויה, היא תרצה אותך בכל מקרה. שמעת מה אמרתי לך? כן. אתה צריך לבדוק איזה חוויה היא רוצה, ואת החוויה הזאת לנסות לייצר לה, או לנסות לשכנע אותה שאתה תיתן את החוויה הזאת. תתעמק בעניין. כן. שאלות, תשובות, בקשות, הבנת? אבל אז... כן. לא צריך לעלות על המודעות שהיא רוצה את החוויה הזאת עם שלוחה. בהנחה שזה כבר במודעות. אם זה במודעות, לא צריך, אבל תקשיב. השאלה כמה אתה תמודע שלו דומיננטי. יכול להיות שהיא תגיד, אני רוצה מישהו גבוה, אבל אם באמת אתה תמודע שלו די פעיל. אבל אם אתה תמודע שלו רדום, אם יש קונפליקט, לא, אני לא רוצה, אני רוצה גבוה. אז אל צריך לשכנע אותה, לא, את לא רוצה גבוה, את רוצה משהו אחר. לשכנע אותה באופן אפילו, באופן סיבובי כזה. תלוי, אתה יודע, מתחילים מהחוויה, לא מצליח, אבל למה את לא רוצה? כי אז מחליפים להתניות. אתה אומר, זה כבר טיפול בהתנגדויות, מה שאתה אומר. זה כבר בהתנגדות מסוימת, ואז איך אתה מכתב בהתנגדות? בשורה התחתונה אתה צריך לגרום לה שיתעורר ברצון מאוד חזק להשיג דרכך את מה שהיא רוצה להשיג כשהיא שוכבת עם גברים. זה צריך קודם כל, כמו שאתה אומר, להבין מה זה בדיוק הדבר הזה שהיא רוצה. או הדברים שהיא רוצה. או לגרום לה לחשוב שהיא רוצה דברים, לא יודע. גם נכון, לא לגרום לה לחשוב שהיא רוצה דברים אחרים. זאת אומרת, נכון, היא רוצה משהו, אני לא יכול לתת לה את זה. אוקיי, אז אתה יכול לגרום לה לעשות דברים אחרים. זה כבר אמרנו אבל בהתחלה. אולי לגרום לעשות מישהו נמוך. אתה יודע איך מעניינת לגייס את המחשבות ואת הפוקוס שלך במשהו מסוים. אם אתה מצליח לשכנע את כל ההתנגדויות בשכל שלך. לכן אני אמרתי משהו אחר, שאם אתה לא מצליח לשכנע מישהו במשהו, זה אומר שיש חיסרון אצלך. אי אפשר לשכנע אותו, הוא שקרן, הוא טיפש. אתה לא מספיק חכם לשכנע אותו. זה בסדר, זה... לא, כי זה בדיוק על אותו מנגנון. כי רמת הקושי לשכנע אותו היא לא יותר קשה מאשר רמת הקושי לשכנע את עצמך. תגיד לא, אבל את עצמי יותר קל לשכנע. לא בהכרח, כי יש דברים מסוימים שהקושי שלך לשכנע את עצמך הוא אינסופי. יש דברים ספציפיים כדי שתהיה מסוגל להשתכנע בזה, אתה צריך לעבור רף קושי אינסופי. אז אם אתה תצליח לשכנע, אם אתה צריך להגיע למצב שאתה מסוגל לקחת את הדבר הכי רע, להפוך אותו להכי טוב, או הכי טוב להפוך אותו להכי רע, או הדבר הכי רגיוני להפוך אותו להגיוני, אין אפשרות בעולם שיהיה משהו שאתה לא מסוגל לשכנע. הבנת את זה? ברמת העיקרון, אם אתה סוגר את המעגל עם עצמך האישי, זאת אומרת בעצם שאתה מגיע למקומות מסוימים שאתה מצליח לשכנע את עצמך בדברים שהקושי לשכנע אותם הוא אינסופי. אינסופי, אינסופי. אין אפשרות שיהיה משהו יותר קשה לשכנוע מזה. כמו לדוגמה, זה שאין קיר זה לא קשה לשכנע. זה שדבר מפוחו, הם נכון, בו זמנית או בו זמנית, הם לא נכון, בו זמנית, אין הבדל, זה הרבה יותר קשה לשכנע. זה אי אפשר לשכנע, כי זה נגד מהות השכל. ואם תצליח
כמוני לשכנע את עצמך את הדבר הכי קשה בעולם, זאת אומרת, אתה מבחינתך יודע איך לפצח את רף הקושי הכי גדול בעולם. עכשיו, אם תרצה, אתה יכול לשכנע כל אחד בכל דבר. אם תרצה, לא תרצה, לא תרצה. למה שתרצה זה שאלה אחרת, למה שאתה לא תרצה גם שאלה אחרת. או לפעמים אתה אומר, אני רוצה קצת, רוצה לנסות, אבל לא רוצה להצליח. כי רוצה לשחק איתו. אם אני אשכנע אותו, לא יהיה לי מי לריב אחר כך. בוא ננסה לשכנע, אבל לא עד הסוף, כדי שאוכל להתווכח איתו עוד קצת. גם בנסיבות. אבל בכל מקרה, אין דבר כזה, אני יכול לשכנע את עצמי, לא יכול לשכנע אותו. כי אם אתה מפצח את המנגנון של עצמך, פיצח, זה רמת קושי כל כך גדולה. בעוצמה אינסופית, לא כל כך גדולה, עוצמה אינסופית, אם פעם אחת פיצח את הקושי אינסופית,